לא, בוא תספור, אני רוצה להטריף אותך, בוא. 10, 9, 6. בוא, תעלה רגע. לא, אתה לא יודע. לא 6. אריק, וואי. יש לו שבלונות, יש לו בראש. 8. לא. לא. אתה בכוונה אומר. אתה צוחק עליי. אתה צוחק עליי. אבל אתה יודע מה זה חוק יאללה, להפיל, תלמד אתה את חושב אריק. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 7. 0. 0, 7. מה? לא 7? 8? מההתחלה. 10. 8. הפוך? פופה. יאללה, נו. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, יאללה, אריק, שחק. 0. עכשיו הפוך. 10. נו, כאילו. כן. רגע, אני ארים לך את זה. אמרת לו הפוך, הוא הפוך את הבקבוקים. תגיד לו, תלך הביתה שלך. קיבל מכה בראש. תביא לי קצת. קיבל מכה בראש? מיקי מכה. תשלח אותו הביתה. לא, הנה. שלח אותו הביתה. קיבל מכה, תשלח אותו הביתה. אריק, זה מצמיד. מיקי מכה? 10, 9, אתה לא יודע לשיר 4. שירים שאני לא יודעת לשיר. נו 4? אתה לא יודע לשיר שירים של זה. הוא לא יודע. 5, 4, 3, 2, 1, 0. אוי אוי אוי, כל הכבוד. הרגשת אותו, איך לעשות את זה. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. כל הכבוד. עכשיו הפוך. בן 3. הבנת? איזה כבר הפוך יכול להיות? 6. 7. נכון. עכשיו הוא רגוע. רק שלא יהפוך את הכתום, אין לו מכסה. לא שמעתי, מה זה היה עכשיו? 4. עכשיו, תיזהר שלא יישפך. דרך ממש. אתה פספסת את הכתום. לא, הוא לא פספס. לא, את הכחול הוא ספר פעמיים. ספר פעמיים. אני חושב שהתבלבלת קצת. מההתחלה, 1. אתם לא יודעים, אתה יודע לשיר פטי פאפה נואל? אתה לא יודע. לא יודע. לא יודע. לירון תשיר לו. אני לא יודעת. לא יודעת. נכון. אתה יודע? הוא לא יודע, גם לירון. הוא יודע. תשיר לו. מאמה vient du qui chante. פטי פאפה נואל. לכי לאמא שלך, תגיד לה. טוב, אתה משעמם. אתה תשמע רגע משהו. אתה מוכן להקשיב רגע? אתה לא יודע לספור. תראה, 1, 2, 3, 4. אני מסריטה אותך, ותגיד לטולטול חג שמח. פה, למצלמה, פה. תגיד לי, נטלי, חג שמח. היא במצלמה. היא במצלמה. היא פה במצלמה. תגיד לה חג שמח. תגיד לה חג שמח. פה. חג שמח ככה. חג שמח. תגיד לה חג שמח. תגיד לה חג שמח, נטלי. יאללה, נו, היא רואה אותך. הוא מתבייש? לא, הוא לא יודע. אתה רוצה אתה להגיד חג שמח לנטלי? לירון. חג שמח לנטלי. לירון. מה? הנה, לא, לירון יגיד. אתה אומר? יאללה, נו, אז תגיד. אריק, מה שעה? 3, יאללה. תקרא לה נטלי חג שמח, נו. חג שמח נטלי. יש לה עבודה עוד 1:15. אני הרבה עבודה עכשיו.